להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת ללחוץ הילדים לשטוף את הכלים להשחיז את הסכין לכובד שבת בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת חמש אפס, עוד אחד טכנית. תקשיב, שכחתי, אתמול שיחקתי פינג פונג עם חברים, שכחתי לחטא את הכדור. מה? מבתי מחטאים כדור? כן, זאת הנחיה חדשה מהיום. במקרה כזה צריך לעזוב את המשחק ולהתחיל בפעם אחרת. מה, אז מה נעשה בינתיים? ודבר תורה? שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. הפרשה שלנו מפגישה אותנו עם מצוות השמיטה והיובל. פעם בשבע שנים שופטים מעבודות האדמה, פעם ב-50 שנה, בנוסף לשביטה הזאת, יש גם חזרה של הקרקעות לבעלים, שחרור של העבדים. זה לא נשמע בהכרח נעים, כל העניין הזה. אם אנחנו רוצים לעבוד, אנחנו אוהבים לעבוד, אנחנו ככה בשבועים של עבודה, לא נעים שמפסיקים אותנו באמצע. ועוד ביובל יותר מזה, גם יחייבים אותנו לאפס הכל ולחזור אחורה להתחלה. אבל התורה מבהירה לנו שהעניין לא בא לפגוע, לא בא להרוס, אלא להפך, להצמיח ברכה וציוויתי את ברכתי. כשאדם שובט, כשאדם מפסיק, אם זאת באמת שבת להשם, אם אדם חושב על המהות, על המשמעות, נושם עמוק, מתמלא כוחות, אחר כך הוא יכול לחזור בכוחות מחודשים, ואז ככה בא לידי ביטוי הברכה האלוקית. יותר מזה ביובל, באדם לא רק שובט אלא גם חוזר למקור, חוזר לשורש, חוזר למישהו באמת, למה שהוא באמת רוצה, ואז בוודאי שיש אחר כך ברכה גדולה יותר. לא רק בשמיטה, לא רק ביובל, לפעמים אנשים צריכים לעצור את מהלך החיים, את המרדף הבלתי פוסק, לעצור, לחשוב, לשים לב איפה אנחנו, מה אנחנו רוצים. אם נצליח להפוך את ההפסקות האלה, גם אם הן נוחתות עלינו בעל כורחנו, אם נצליח לנצל אותם לשבת להשם, לחזרה למקור, לחזרה לשורש, נוכל אחר כך לחזור למגרש, כשהפעם אנחנו טובים יותר ומבורכים יותר. שבת שלום. אמרתי לך, אין הנחיה כזאת. טוב, כרגע ביטלו אותה. יאללה, ממשיכים לשחק? כמה? 0-0. יאללה, תמשיך. אתה רואה? השתפרתי.